אני חושב שזו תופעה חמורה מאוד. התופעה שבה היהודים מלשינים על יהודים אחרים ומסגירים אותם לידי שלטונות של מדינות אחרות היא תופעה מכוערת מאוד, וזה מוכיח על שפלות רוח, וזה מזכיר תקופות חשוכות בתולדות עמנו. ספציפית לגבי מה שאתה שואל, אני חושב שאזרח של מדינת ישראל, שפונה למערכת משפטית במדינה אחרת, כדי שתעמיד לדין קצין ישראלי, או כל אזרח ישראלי, הוא בעצם בזה מביע אי אמון במערכת המשפט של מדינת ישראל, שהיא מערכת מפוארת, הוא מביע אי אמון במערכת לכל רוחבה וגודלה. זאת אומרת, החל מהקצין הצעיר ביותר, הזוטר ביותר בפרקליטות הצבאית, ועד לנשיאות בית המשפט של מדינת ישראל. מהניסיון שלי, במהלך כל שנות שירותי בצה"ל, אני לא מכיר מקרה אחד שבו מדינת ישראל שלחה חיילים בכוונה תחילה כדי לפגוע באזרחים של מדינה אחרת שאינם מעורבים, מה שנקרא אצלנו בכינוי חפים מפשע. דבר כזה לא קרה אף פעם, אני לא מכיר דבר כזה, ואני חושב שאזרחי מדינת ישראל יכולים להיות גאים בדרך שבה פועל הצבא שלנו. אני בשירות בצה"ל מ-1961, והשתחררתי ב-1996. אז כל השנים שבהם אני הייתי אישית בשירות, אמנם בחיל האוויר, אבל גם במגעים עם זרועות אחרים של צה"ל. ואני שוב, אני אומר לך, אני מכיר איך נבנות פקודות, איך הן מתוכננות, את כל האמצעי הזהירות שננקטים כדי שלא לפגוע אלא במי שהתכוונו לפגוע בו. אני לא מוציא מן הכלל אפשרות שתהיינה טעויות, אבל אלה טעויות, אני שוב מדבר, בכוונה תחילה, ובדרך כלל מעמידים אדם לדין על כך שהוא פעל ופשע בכוונה. אם יש טעות, אז טעות צריכים לבחון אותה. טעויות כאשר הן קורות אכן נבחנות, ומוצאות המסקנות ומיושמות כדי שדבר כזה שוב לא יקרה. חלק מהטענות שנשמעות הן טענות מטעמים פוליטיים, וגופים שהם אינם בשלטון פועלים נגד השלטון באותו רגע, ואני מניח שאם זה יהיה הפוך אז יפעלו הפוך. אני שוב אומר, אין בדברים האלה שום דבר נכון. הניסיון שלי מראה שזה לא נכון, אף פעם לא היה דבר כזה, ושוב, אני לא אומר שלא היו טעויות, אבל בכוונת מכוון לא נשלחו חיילים להרוג אזרחים שאינם מעורבים בפעילות מבצעית נגדנו. זאת אומרת שאם יש גוף גדול שמגנה את חיילי צה"ל על העבודה שהם עשו בעופרת יצוקה, זה אומר שכנראה שהם מנגחים פוליטית ולא יותר מזה. אני חושב ככה, ואפשר לראות את זה בתום לב או כטעות, אבל אני לא מוציא מן הכלל שיש מאחורי הדברים באופן שבו מוצגים כוונות זדון.